אני פיר מיודובניק, אני היינן של יקב נטופה. יקב נטופה זה יקב שהוקם לפני בערך 10 שנים ביישוב מצפה נטופה שבגליל התחתון. הבציר 2016 זו היה הבציר ה-36. אני הייתי יותר מ-30 שנה יינן של חברה מאוד גדולה שקוראים רויאל ויין קורפ קדם, והייתי אחראי על כל היינות האירופאיים שלהם, מצרפת, מספרד, מפורטוגל. והיה לי זכות לעבוד ביקבים בין הגדולים ביותר בצרפת, כמו שאתו להוביל פואפר, שאתו פונטה קנה, שאתו ז'יסקור ועוד כמה. להגיד שאני קצת ציוני גם כן, ותמיד היה לי רצון לבוא לגור בארץ. שניהם הייתו, זאת הייתה הזדמנות עם כמה שותפים להקים יקב נטופה, וזה מה שהביא ממש אותי לארץ, כן? הייתי ב-2009 עם הבציר הראשון. יש לנו את הכרמים משלנו. אנחנו מגדלים ב-120 דונמים שלנו את כל הזנים ששתלנו אותם, ויש לנו צוות מאוד מקצועי שמגדל אותם. אנחנו לא קונים ולא מוכרים שום קילו ענבים. אנחנו מוכרים כסגנון של יינות מאוד אירופאי, כסגנון של יינות שאפשר להוציא מהאדמה של הגליל התחתון. היום אנחנו פה בחדר פרטי, כי אנחנו מציגים בין היתר השניים היינות חדשים מהבציר 2016, את הלבן שלנו, שהוא זן שונן, שונן בלן, זאת סדרה, מה שנקרא סדרה דומן נטופה, וגם כן, מה שכולם ריקו, זה הרוזה הרדש, שהרוזה הרדש הוא עירוב של גרנאש, סמרה מובד, ושניהם מאוד מוצלחים. ואני יכול להגיד שכל השנה, 16, מאוד, מאוד מוצלחת. האדומים גם מאוד, ברמה מאוד גבוהה. את הסדרה הרגילה שלנו, זאת אומרת, דומן אדום, נטור נטופה אדום, נטופה טינטו אדום, אבל השנה אנחנו נכניס עוד שני יינות חדשים. אחד לבן, עשוי 100% מזן רוסל, שעוד מתיישן בחביות. ויהיה לנו אדום אחד, שהוא יהיה עירוב של גרנאש וסירה, ממש בסגנון שאתו נבדוק. אבל לזה צריך לרקות עוד כמה חודשים, סוף הקיץ, ואנחנו כבר נבקבק אותם ונשווק אותם. כמובן אפשר פה לטעום היום את הלטור נטופה 2013, את הדומה נטופה 2014, הנטופה טינטו 2013. ואני מזמין את כל חובבי יין לבוא לבקר אלינו במצפה נטופה. יש לנו חדר יין מאוד יפה, ושם לקבל אתכם, ואתם תראו לשתות את כל היינות שלנו.